אוקיי, מטרה לדבר קצת על סטורג' וובר סינדרום, סינדרום די נדיר בילדים שמתחיל כבר מהלידה אבל קצת מתפתח עם השנים. אז סטורג' וובר, אנחנו אמרנו משהו ללידה, והוא מתאפיין בשני דברים. אולי כדאי שתראו את זה בצבע יפה, אז בואו נשנה את ההגדרות שיהיה בצבע יפה. שימו לב איזה נגע יש לו על הפנים. זה מה שנקרא פורט ויין סטיין, שאופייני לסטורג' וובר סינדרום. זה כתם לידה ששימו לב שהוא יכול להרעב את האפפיים, והוא בפיזור של הטריג'מינל נרב, בדרך כלל ב-V1 וגם ב-V2. חשוב מאוד לשים לב לאיזה אפאף הוא מערב. זה מאוד חשוב לקורלציה בין זה לסיכוי למצוא לילדים האלה גידולים באזור המנינגיס. אם זה מערב גם את האישון, גם את האפאף העליון וגם את התחתון, יש להם סיכוי של 80-90% שיהיה להם באותו צד לפטומנינג'יאל אנגיומה. אם זה מערב רק את האפאף העליון, הסיכויים יורדים ל-20%, ואם אין בכלל פורט ויין סטיין, הסיכויים גם יורדים, אבל זה אפשרי שיהיה לפטומנינג'יאל אנגיומה גם בלי פורט ויין סטיין, ויכול להיות שיהיה פורט ויין סטיין בלי לפטומנינג'יאל אנגיומה. אז בואו נתחיל ולדבר עליו קצת. אז בואו נראה את הסיכום של מרק. אז אמרנו שיש פה משהו קונג'ניטלי, שזה בעיה וסקולרית, שיש לנו את הפורט ויין נבוס ויש לנו את הלפטומנינג'יאל אנגיומה, ויכולים להיות כל מיני תסמינים נוירולוגיים, סיבוכים נוירולוגיים, שזה פרקוסים שיכולים להיות מאוד קשים, עד כדי כך שיש כאלה שקורטים להם המיספירה, המיספירקטומי. פוקל נוירולוגיק דפישנסי, פגיעות נוירולוגית, גם המיספירה יכולה להתכווץ בפני עצמה. הלפטומנינג'יאל אנגיומה יכול לפגוע, שימו לב שזה לפטומנינג'ים, רק נזכיר מה זה לפטומנינג'ים. לפטומנינג'ים, יש לנו במנינגיס 4 שכבות, נכון? פיה, ארכנואיד ודורה. אז הפיה והארכנואיד הם השכבות היותר דקות, לעומת הדורה שהיא יותר עבה. אז הלפטומנינג'ים הם השכבות הדקות של המנינג'ים, כלומר הם הפיה והארכנואיד. שם יש לנו את הלפטומנינג'יאל אנגיומה. ו-intellectual disability, החלק גדול מהם intellectual disability. מאבחנים קלינית וגם משתמשים ב-MRI, אנחנו תכף אולי נראה קצת תמונות של לפטומנינג'יאל אנגיומה. אני פתחתי את זה מקודם וזה נעלם לי, אבל זה יכול להיות מעניין. אתם תראו איך ב-MRI רואים את האזור, באזור המנינג'ים בולט. אז משתמשים בקליניקה וב-MRI, שיכולים להשתמש גם ב-CT עם NMRI, ולקרון משתמשים ב-MRI. בואו ננסה לראות איזושהי תמונה שתהיה טובה מאוד. אתם יכולים לראות כבר את התמונות שיוצא לי. אני רוצה... הנה. אתם יכולים לראות פה למשל את האזור של הלפטומנינג'ים, איך הוא עובר ההדרה ב-T1, וגם פה זה, תראו, אתם יכולים לראות את האזור של המנינג'ים, שזה הרי הרקמות שעוטפים את המוח, איך הם נצבעים ויש ההדרה. גם פה לפטומנינג'יאל אנגיומה, גידול של כלי דם באזור הלפטומנינג'ים. טוב, בסדר, אז בואו נעבור קצת על העסק הזה. אז מבחינה גנטית, איזה גן אנחנו מדברים? הגן GNAQ בכרומוזום 9Q21. כמה זה שכיח? מאוד מאוד נדיר. ואנחנו מדברים פה על, שימו לב, משהו שהוא לא מורש, זה לא inherited, זה לא אם היה לאבא שלך, סבתא שלך, אמא שלך, זה עובר somatic mutation, כלומר זה משהו חדש, נוצר אחרי ההפריה, מוטציה סומטית חדשה ביום. אוי, טוב, אז אנחנו משוכים. יפה, אוקיי, בוא נראה מה עוד אנחנו יכולים לומר. פה הוא מספר לכם את כל הסיפור שאמרתי, יש פורט ויין סטיין ומה הסיכוי שאם יש עירוב של האפפיים, כן עליון, תחתון, מה הסיכוי שיהיה לפטומנינג'ים, ואם יש רק עליון אז זה 10-20%, וזה יכול להיות גם בילטרל, הכל טוב ויפה. בדרך כלל, דרך אגב, זה יונילטרל, והצד שיש את הפורט ויין סטיין, זהו הצד גם שבדרך כלל יש לנו את הלפטומנינג'יאל אנגיומה. עכשיו, שימו לב שסרבל המיספר פרוגרסיבלי אטרופיס, כלומר הצד של המוח, ההמיספרה שמעורבת, יכולה לעבור אטרופיה עם הזמן. אז מה התסמינים? פרקוסים זה אחד התסמינים של סטורג' וובר סינדרום, מדובר על 75-90% מהמקרים. מבחינת הצבעים של הפורט ויין סטיין, של ה... כתם לידה הזה, אז אתם יכולים לראות את הצבעים שלו, light pink, deep purple, זה יכול להשתנות קצת. אוקיי. האמיפרזיס יכול להתפתח, מדובר על 25-50% מהאנשים. לפטומנינג'יאל פשוט פוגע בהמיספירה הזאת, הוא יכול לגרום גם לשבצים ודברים כאלה, אז אתם תראו שגם ממליצים להם על אספירין לקחת.
intellectual disability 50%, גלאוקומה עד כדי בופטלמוס, כלומר יש גדילה של הגלגל העין, גלאוקומה עם כל המשמעויות של זה מיתר לחץ בעין. הבחנה brain MRI או head CT, שאז אנחנו יכולים לראות את מה שראינו מקודם, את ההדרות. טיפול תסמיני, אין איזה טיפול ספציפי, מטפלים באנטיסייג'ו דרגס, זאת אומרת הם כמה מהם מפרקסים, הרבה מאוד, טיפול לגלאוקומה שיכול להיות, לפעמים קורטים עונה מרוב שהפרקוסים יכולים להיות קשים, אספירין, הלפטומנין של אנגיומה יכול לעשות כל מיני בעיות עם הכלי דם, ולכן נותנים אספירין, low dose, כדי למנוע את כל זה ולמנוע גם אטרופיה ואבנורמל קפילריות וכל זה וכל זה וכל זה. אוקיי, ומבחינה אסתטית אפשר לעשות סלקטיב פוטותרמוליזיס כדי לעשות קצת לייטנינג של הפורט ווין נבוס. טוב, זה היה על סטורג' וובר סינדרום, מחלה של ילדים, דנובו, מוטציה שהיא חדשה בילד, לא אינהריטנס, יחסית לא שכיח, עם פורט ויינסטיין והלפטומנינג'יאל אנגיומה וכל הסיבוכים שלהם כולל הנוירולוגים. תודה רבה לכם, זה היה ממרק מניואל פרופשיונל אדישן באינטרנט, תוכלו למצוא את זה חינם. יש לכם תיקונים מהערות תוספות כשנכתוב, תודה רבה לכם, מקווה שנהנתם, ואם יש תיקונים לכתוב אז זה הכל.